אם החיים האלה יספקו לי מאמורה אחת אמיתית, אני גומר את החיים שלי. כמה סבל אני הולך לגרום לכולם, כולל אני. אני חי בתור סיר לחץ. כאילו ככה יראו החיים שלנו. או שאני מקמת את עצמי לחיות כמו כולם, או שאני פשוט חי איך שבא לי. עוד פעם אחת, את שקר לי, שובך את העצמך. לא בסדר. תצאו לי. מחוברים 2, עונה חדשה, בקרוב, בהוט 3 ובהוט 3 HD וגם בהוט VOD. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.